כאשר אומר צד ב', כלומר הגברת הזמרת, אם וכאשר איננה מזמרת את אחד מן השירים שנקבעו פה כאמור, עומדת ומחייבת והפה שלה סגור. לא תהיינה טענות ומענות, ותפקידך הבלעדי יהיה כדלקמן, למדר, להצחיק פה ושם קצת למחות, אך הכל בשירה יש לשיר כל הזמן. את לא אורי זוהר, גברתי היקרה, ואת לא שר הסברה או ראש העיר, אז הואילי לסתום את הפה במחילה, לא לדבר, רק לשיר. כל הזמרים שרים, אינך צריכה להיעלב, רק רבקה מיכאלי מצליחה את המלל והזמר לערבב ולשלב, אבל את לא. את לא. סליחה.